קשה להוציא אנשים מהבית. בימינו אין מרכז מבקרים שאין בו מיצג מולטימדיה. אין מרכז מבקרים שאין בו מופע תלת-מימדי מלא תנועה וצבע. אבל יש רק מרכז מבקרים אחד, ובו כל הכוכבים של ישראל הפכו למדריכי תיירות אישיים. יש רק אתר אחד בישראל, ובו מופע לפידי האש הגדול בעולם. קדמון ברין גאים להציג בית שאן באש הכוכבים, אטרקציה ברמה עולמית. מתחילים בשיא של פעם בלילה, 1200 לפידים נדלקים, אש ב3 צבעים פורצת, מקיפה את המבקרים ב360 מעלות, מלווה במוסיקה סוחפת ופירוטכניקה, חוויה בקנה מידה עולמי שלוקחת את האנשים לשיא משותף. ואז כל אחד יוצא למסע אישי משלו, לומד להכיר את בית שאן בדרכו שלו בלוויית הכוכב האהוב עליו. לונדון וקירשנבאום, נינט, צביקה הדר, שייקה לוי, רוני סופרסטאר. לכל אחד מהם דרך מיוחדת ואישית לספר לך את סיפורה המרתק של העיר. בית שאן באש הכוכבים.